היי, כאן האור כהן מחברת זוג אופרת. בשבע השנים האחרונות פיתחתי שיטה חדשנית לזוגות במשבר שרוצים פתרון מיידי לבעיות הזוגיות ביניהם. השיטה פשוטה וקלה, אינה מחייבת אתכם להיחשף והיא ניתנת ליישום על ידי אחד הצדדים בלבד. היום אני רוצה לדבר איתכם על יוסי מהצפון, סיפור אמיתי. יוסי התחתן, קנה בית, חי את החיים. אחרי החתונה אשתו התהפכה פתאום. כל דבר היא עשתה נגדו. לא רק שהיא לא הייתה במערכת יחסים בריאה איתו, אלא זאת הייתה ממש יריבות. כל דבר מריבות, כל דבר ויכוחים. טוב, החברים כבר חשבו שהגיע הזמן להעיר את יוסי מהשינה ויאללה, שיתגרש. ניסו, שכנעו אותו, הוא ניסה להתחמק, הוא אמר להם שהוא יסתדר, יהיה בסדר, הוא לא רצה להתגרש. אבל בסוף, בגלל המאבקים שלה איתו, ובגלל ההשפלות והלחץ מהחברים, הוא נשבר, הוא הסכים בסוף. והם התגרשו. אפילו אחד החברים אמר שהוא יעזור ליוסי בכסף איזה תקופה עד שהוא יתאושש, עד שיקים את עצמו על הרגליים. אחרי התהליך הלא נעים ברבנות, הוא חזר לחיים שלו. היא לא בזבזה זמן, היא כבר התחתנה עם איזה איש עשיר מאוד, אבל לא היה אכפת ליוסי. וכמו שטעמתם אני ואתם את טעם החיים, שמזמנים לנו הפתעות כל הזמן, אז גם גרושתו של יוסי קיבלה חתיכת הפתעה. בעלה העשיר השקיע את כל הנכסים שלו באיזה מניה, והוא איבד את הכל, ומרוב צער הוא לקה בליבו ונעשה עיוור. סיפור אמיתי שהגיע אליי. טוב, שני המסכנים האלה הגיעו לחרפת רעב. בעלה החדש והעיוור והפושט רגל כבר לא יכל לסבול, והוא התחיל להוציא עליה את כל העצבים שלו. יוסי שהיה עד למחזה, הוא רץ, הפריד ביניהם, לקח אותם, אמר בואו אני אעצור שנייה, בואו תחשבו רגע מה המשך הסיפור. מה יוסי עשה? מה הוא עשה עכשיו? שמח להעיד, אולי היא קיבלה את העונש שלה. מה היא אשמה? מה הוא אשם? מה בעלה השני אשם? מה קורה פה? בהסתכלות שטחית, אשתו עשתה בעיות, היקום החזיר לה. בעלה העשיר בטח התעשר על חשבון אחרים, כמו שכולם חושבים שהכסף, אתם יודעים, מסריח. למה פעם היו קוברים את העשירים עם הכסף, אז בגלל זה נהיה ככה. אז מן הסתם כל העושר שלו משם, לכן הוא קיבל את שלו, את העונש שלו. ויוסי זכה ליהנות מנקמה מתוקה, נכון? זה המחשבה השטחית של כל אחד ואחד מאיתנו. טוב, אל תכעסו אם אני אגיד לכם ששום דבר מזה לא נכון. אתם מבינים, יוסי היה נשמה טובה, הוא לא נטר טינה לאשתו הראשונה, הוא ריחם על שניהם, הוא הכניס אותם לתוך בית, פרנס אותם כל הימים שהם היו ביחד. זה סיפור אמיתי, וזה סיפור שלא מבייש שום כתבה עיתונאית, סיפור שלא התפרסם. כששאלו את יוסי למה הוא עושה את זה, הוא ענה, גרושתי היא בשר מבשרי, חייתי איתה, היו לנו תקופות כאלה ואחרות, הקשר בינינו לא התנתק. אפילו שהקשר בינינו מבוסס על גירושין, האני מאמין שלי אומר שאנחנו עדיין קשורים, ואני דואג לה כמו שאדם דואג על כבוד אלמנתו. ככה אני דואג לה. אם אתם רוצים את הפרטים של יוסי, תוכלו לבקש ממני באתר. קצת חומר למחשבה.